כשעם אחד מנסה להנציח את עברו, יהיה צד שירצה להשכיח אותו מכולנו. עלו עלינו, תוך עכשיו. סע, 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 סע. אור גדול בהיסטוריה של העם היהודי. אני אשיג! שנלחם כנגד כל הסיכויים. באומץ, בנחישות ובגבורה. ישיב את ההוכחה לעברה הנצחי של ירושלים. אנו קוטעים את השידור בשל הודעה חשובה. ברשות העתיקות בירושלים התקבל דיווח אמש על כאן היסטורי עתיק שנעלם. במקורות יודעי דבר נאמר שמדובר בממצא נדיר ובעל ערך עליון בהיסטוריה של העם היהודי, ששימש בעבר לאחסון שמן וזרעי מזון. כעת חשוב שהתיארוך שלו ככל הנראה מימי בית שני, בתקופת בני חשמונאי. וואו, מה זה? לא יודעת. אני אראה את זה אחר כך. בואי. משטרה, שלום. הבוקר התקבלה במשטרה ידיעה מרעישה מפי ילדה שבידה תיעוד נדיר העונה למתאר הכת. ילדה? נוסף, יש לה עדות במקום הימצאו. כן, מקבלת. ברשות חוששים שידיעה זו הגיעה לדלת נכסים בעם. אוקיי. חברת קש שמאחוריה מסתתרים שודדי עתיקות, שיעשו הכל בכדי לשים יד על הקד הנחשף ולייצאו מן הארץ. לפי ההשערות, דלת נכסים בעם קרובים מאוד ובדרכם אל פיצוח היד. כל הידי הדבר על מקום הימצאו של הקד מתבקש לפנות במיידי למשטרת ישראל, וכעת לתחזית עם עמית. אם לא יימצא הקד תוך 90 דקות, הוא לא יימצא לעולם. למשימה זו דרושה נחישות רבה, עבודת צוות, שילוב מוחות ואומץ.